שלום רב. בשנה האחרונה השגנו כמה פריצות דרך טכנולוגיות ומערכתיות בהתמודדות עם טרשת נפוצה. חבירה של כל הגורמים בכנס הסכמה לאומי אפשרה לנו לבטל את ההגדרות הקשיחות של קווי הטיפול בתרופות ולהתאים טיפול אישי ומדויק יותר לכל מטופל. התקדמות טכנולוגית בניתוח והשוואה של הדמיות MRI מאפשרות לנו להבין לעומק את מהלך המחלה בקרב המטופלים. אבל אנחנו לא עוצרים כאן. העתיד נראה מבטיח. חוקרים ומומחים, גם כאן במרכז הרפואי תל אביב, עוסקים בפיתוח של תרופות שיעזרו לריפוי הנזק ובניית המיאלין שניזוק עקב המחלה, וכן פיתוח של מכשור לביש שיאפשר לנו לנטר את הפעילות של כל מטופל באופן רציף, למדוד תפקודים מוטוריים ומדדים רבים נוספים. כך נוכל לזהות בצורה מדידה ואובייקטיבית את כל מה שאנחנו לא רואים במהלך הפגישה התקופתית במרפאה. ייתכן שבעתיד נוכל לאתר בדרך הזו התקפים והחמרה של המחלה בשלבים הראשונים ולהתערב באופן יזום. הטכנולוגיה לצידנו במאבק הזה. אבל יש לנו עוד כמה כלים חשובים. ביניהם האגודה הישראלית לטרשת נפוצה שמסייעת למטופלים בכל ההיבטים החברתיים והכלכליים של המחלה. הטיפול שלנו הוא קריטי, אבל ההתמודדות עם המחלה היא מקיפה הרבה יותר, כמעט בכל אספקט של החיים. והאגודה נמצאת שם לצד המטופלים. תודה רבה.